המתיחות בערי השומרון, בין הערי גבוהות לבין כוחות הביטחון, מגיעה בימים האחרונים לסיעה. הבוקר חשפנו כי לוחמי גולני הותקפו באבנים שידעו לעברם למעלה מ-20 נערים רעולי פנים בגבעת קומי אורי, סמוך ליצהר. לוחם אחד נפצע קל, נזק נגרם לרכב הצבאי וצמיגיו נוקבו. הלוחמים, שחשו סכנה לחייהם, ירו באופן חריג לאוויר. אנחנו מתנגדים לפגיעה בחיילי צהל, ואנחנו לא מקבלים את המציאות הזאת שכמה נערים ביישוב ועושים ככל העולה על רוחם, ומשאירים לנו את כל הלכלוך לנקות אחר כך. התקיפה הזו מצטרפת לתקרית נוספת שחשפנו אתמול. תושב יצהר נעצר בליל שבת בחשד שתקף ואיים על מפקד גדצר גולני, סגן אלוף איוב קיוף. זה הגיע על רקע מעצר קטין בידי לוחמי גולני, שטען כי החיילים פעלו נגדו באלימות. מפקד הגדוד הגיש תלונה במשטרה נגד אותו תושב, והיום הוא שוחרר למעצר בית. גם במערכת הביטחון וגם ביצהר הבינו שיש צורך דחוף לעצור את ההידרדרות. ראש הממשלה נתניהו אמר כי לא תהיה שום סובלנות כלפי פורעי החוק שירימו ידם על חיילינו. גם הרמטכ"ל כוכב הגינה, לא יעלה על הדעת שחיילי צה"ל שעושים לילות כימים להגנת המתיישבים יותקפו על ידי אלה המוגנים על ידם. ביצהר מתחה ההנהגה ביקורת חסרת תקדים שלא נשמעה עד כה על האלימות נגד כוחות הביטחון, ולראשונה דרשה מנוער הגבעות לעזוב את היישוב. גם מהנהגת ההתיישבות ומפלגות הציונות הדתית נשמע גינוי חריף. אותם נערים פוחזים שזרקו אבנים אתמול ביצהר על חיילי צה"ל פגעו לא רק בחיילי צה"ל, הם פגעו קודם כל ביישוב יצהר טען כדי להגיד די. ניסיון פגיעה בחיילי צה"ל זה דבר חמור, פסול, העבריינים צריכים להיענש בחומרה. צה"ל פועל ביחד עם הנהגת השומרון והמתיישבים כדי למנוע מעשים כאלה. אבל ביצהר נשמעו גם קולות אחרים. המחשבה הזאת שבגלל זה, בגלל שנוצרת אי נעימות כלפי הציבור, בגלל הבושה, אז אנחנו נפקיר אותה ונפנה להם גב, זה התנהגות לא יהודית. על התקיפה הזו, בדומה לתקריות קודמות, ככל הנראה לא יוגש כתב אישום. אולם היא עשויה לחולל מפנה ביחסם של כל הצדדים לאלימות הכל כך נפיצה הזו.